משקט העציצים, יוסף? כן, כן. עכשיו הם קצת התייבשו אחרי שלא היינו פה 5 חודשים. זה כל היום האווירונים האלה. אתה לא מתרגש מזה? לא, ממש לא. אתה אומר, עברת דברים קשים מזה. בדיוק, בדיוק. היו דברים הרבה יותר קשים. אני מרגישה שהתחלתי את חיי בשואה, ואני מסיימת בשואה. זה שואה. שואה של חבל ארץ שלם, ושלי פרטי גם. בעשור התשיעי לחייהם הם חשבו שאת הגרוע מכל הם כבר חוו בילדותם בשואה, זו שאחריה נשבענו שלעולם לא עוד. עכשיו שמחבלים יכולים להיכנס לזיקים לבית שלה? בחיים שלא. בחיים לא. הבית הבוער, קולות הירי, ההפצצות והצעקות שבחוץ, בזמן שהם מסתתרים מפני הרוע שעורב להם. התחבאנו שם מתחת לכיסאות פלסטיק, כשהבית בוער, בשמש יוקדת בחום נוראי. הכל החזיר אותם ברגע אחד לילד שבהם, שרק רוצה לשרוד. כשיצאתי מהבית ביום שהתפנינו, יצאתי מהבית עם מזוודה, ועמדתי שם עם המזוודה והמקל, אישה בת 88. אני פתאום נזכרתי בילדה בת 3.5. זה פתאום חזר לי וחשבתי לעצמי, איך יצאתי מהבית, פליטה פעם שנייה. נולדתי בעיר שקוראים לה דיסבורג המבורן. אבא ואמא היו סטודנט מפולין, ואני, הדבר האחרון הטוב שאני זוכרת של המשפחה היה שאבא לקח אותי לשוק יום אחד וקנה לי עוגת דבש בצורת לב עם סרט אדום. אני זוכרת שצחקנו ביחד, אני הייתי על הכתפיים שלו וצחקנו ביחד. וזו הפעם האחרונה שאני זוכרת שהמשפחה צחקה. אחר כך לא הייתה משפחה. מרים הייתה רק בת 3.5 כשהנאצים פרצו לבית הקטן שבה התגוררה עם שני אחיה והוריה. שמענו צעקות נוראיות, יודן ראוס, ונכנסו לבית, שברו את כל הרהיטים, ואז מגפיים, טח, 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 על המדרגות עולים למעלה. ואני ראיתי מגפיים מבריקים. ושלושת הילדים מתחת למיטה, ומגפיים, אני לא, שחורים, אני לא יודעת כמה, וצעקות, יהודים, יהודים, ואז הם לקחו את אבא שלי. ובאותו היום אמא הלכה למשטרה, לקחה אותי איתה, אני לא זוכרת את הבגד שהיא לבשה. היא נכנסה והשוטר, היא שאלה, מה את רוצה, יהודיה כלבה? והיא אמרה, אני רוצה לדעת מה קרה לבעלי. אז הוא אמר בגרמנית, das ist SS business. אמא שלי בכתה, אני זוכרת את הדמעות שלה, ולא ראיתי אותו יותר. אביה נלקח לאושוויץ לעבודות כפייה, ולא שרד בעבודות הפרך. אמא נאלצה להיפרד משלושת ילדיה על רציף תחנת הרכבת, מגיעה לגטו לודג' ומאוחר יותר מתה במלחמה. מרים הופכת ברגע אחד ליתומה עם אחותה ואחיה, ויחד הם מגיעים למחנה ריכוז לילדים בהולנד. זה היה מחנה מעצר לכל דבר. היו שומרים עם רובים והיו כלבים גדולים. אני רוצה להראות לכם תמונה אחת. אני מצאתי את זה כשהתחלתי לחפש מה שקרה למשפחתי. אני מניחה שזה היה מהמחנה מעצר. הייתי בת 5 ולבשתי שמלה ורודה. זה מה שבאתי בהולנד, עם בובה ושמלה ורודה. אמא ואבא, וזה כבר שנות 40, אני חושב.
ילדות בעצם לא היה לי. בשנת 41 הגרמנים נכנסו לעיר ועברו ברחובות, הראוס, לצאת החוצה, יצאו מהבתים, שמיכה, עטפו כל מיני דברים, בסדינים, לא היו מזוודות כמו היום, יפים כאלה. ומשם לקחו אותנו כבר עלה לטרנסניסטריה, למקום שהיה מיועד ליהודי רומניה, לפני השמדה. יוסף נולד ברומניה וכבר שהיה בן ארבע גורש עם הוריו ואחיו הגדול ברכבת לאוקראינה. רכבת של חיישי בהמות, שהיו מבירים, מובילים בהמות עם הרכבת הזאת. הכל סגור, הדלתות סגורות, חלון אחד קטן כדי שקצת ייכנס אוויר, ודחסו לתוך הקרון כמה שאפשר היה יותר. בתוך הקרונות הדחוסים הם מבינים לאן הם נשלחים כשהם עומדים לחצות את הנהר בדרכם למחנה הריכוז. וכבר בנהר הרבה מאוד אנשים נרצחו. נפלו למים, מי שלא יאכל, מי שהיה לו ביד, ירו בו, בלי שום בעיות. זה היה אצלם דבר קל מאוד. למוחרת הביאו אותנו לחנות ריכוז. שם התחיל הכל, כל הבלגן. אוכל כמובן לא היה כמעט, מים לא היה, היה כל אחד קיבל פרוסת לחם יבשה, לחם רוסי, זה לחם שחור גדול. אותנו לקחו לעבודות כפייה, כל בוקר יוצאים לעבודה, כמובן במכות, דחיפות, עד שיום אחד אבא לא חזר מעבודה. אז הם אמרו שלקחו אותו לבית חולים. ידענו שלוקחים אותו לבית חולים, זה כבר הסוף. אחרי כמה זמן אמרו לנו שהוא נפטר. האמא שלי כבר נפטרה גם. אמא? מהקור, מהחוסר מזון, וכל הדברים האלה היא לא החזיקה מעמד. יוסף מוצא את עצמו לבד בעולם כשהוא רק בן שבע, יחד עם אחיו הגדול. התארגנו כמה ילדים ויצאו לכפרים ולשיג אוכל בפחי אשפה. שהיינו מחפשים, היה שם קליפות תפוחי אדמה, זה היה מוצר ממש מצוין. אני זוכר פעם, הלכנו כמה ילדים לחפש אוכל, דפקנו בדלת של איזה עיקר, יצא בום, מקל, מכות, ראש, זה. ממש סיכנו את חיינו. אחי שמר עליי. שמר עליי. בן כמה הוא היה? היה 3 שנים יותר מבוגר. היינו שנינו, זהו. אצל ציפה הסיפור קצת שונה. היא נולדה לקראת סוף המלחמה, והודות לתושייה של הוריה שברחו מגטו וילנה שבליטה, משפחתה שרדה. באקציה האחרונה אבא שלי אמר לאבא שלי, אנחנו חייבים לברוח כי זה החיסול האחרון. והוא היה לו כרטיס עבודה, הוא היה יוצא לעבודה. הוא אמר לה, אני יוצא לעבודה, אני אתן לך מחור בחומה את הכרטיס, תנסי לצאת עם הכרטיס. היא הצליחה לעבור, הם ברחו מהגטו והגיעו לאישה גויה, שאמרה להם בשער של הגטו כל הזמן, הביאה להם לחם. אם תצליחו לברוח, תבואו אליי. היא עזרה להם להגיע לאיזה משרד שעושים שם תעודות זהות מזויפות. עשתה להם תעודות של 2 ממזרים, והם התחזרו לנוצרים. הלכו לכנסייה והדבילו אותי. זה היה סיפור כיסוי שלה. כן, כן, כן. בתום המלחמה הם עולים ארצה בתקווה לעתיד טוב יותר ולמקום מפלט מהזוועות שחוו. כשהגעתי לזיקים אני החלטתי שאני בחיים לא אהיה פליטה יותר. את ביתה מחדש שלושתם מקימים בעוטף עזה. מריה מלטה ארצה והתיישבה בקיבוץ זיקים. יוסף מגיע בהמשך לקיבוץ סעד, וציפה משתקעת בניר עוז. ומאז אנחנו שם, 60 שנה. אני גרה בניר עוז. כן. ומה היה בשבעה באוקטובר? ישנו אצלי נכדה ובעלה,
והייתה אזעקה בבוקר, אנחנו רגילים. אזעקה, נכנסים לממד, כמה דקות, יוצאים. יושב בסלון. צבע אדום, אנחנו כבר התרגלנו. כל יום שהיה צבע אדום. לא פעם אחת ביום, 20 פעם ביום. לא יודע, לא פחדתי מי יודע מה. לא חשבתי על טרגדיה לאומית. אני מאמין בעצמנו, יש לנו צבא, יש לנו הכל. בית העולם גם כן לא כל כך ייתן להשמיד אותנו עוד פעם. אז אני לא פחדתי כל כך, לא... חבר'ה, ירי פה על השער בכניסה לסעד. מחוץ לשער של קיבוץ סעד מתנהלים באותה שבת קרבות ירי במשך שעות ארוכות מול המחבלים, כשהצבא וחיטת הכוננות מונעים את החדירה לבתים. כך גם בקיבוץ זיקים. כשאת כאן, בתוך הממד, בבית שלך בזיקים, ואת שומעת בחוץ את ההפצצות ואת היריות של המחבלים. אני לא פוחדת. אני את הסיוטים שלי, של המגפיים השחורים, הסיוטים של ההפצצות של הגרמנים, אני שמתי אותם במקום. והדבר היחיד שאני חושבת עליו, שיש לי משפחה חדשה ואני צריכה לחיות, יש לי עם, יש לי, ואני סומכת על על הצבא שלנו. ופתאום הוא, החתן, שמע קולות בתוך הבית, בערבית. הבית שלך. כן. אמר לנו לחבות את האור, לחבות טלוויזיה ולחבות טלפונים, ולשבת בשקט. וישבנו ככה כמה שעות, וזרקו ושברו, שמענו קולות נפץ בבית, ומחבל אחד החליט להיכנס. ואנחנו נכנסנו מתחת, שתי הבנות, מתחת למיטה. החתן עמד בצד הקיר עם אקדח שלוף. והוא לא ידע מה הוא יעשה. אם הוא יורה, יודעים שיש אנשים בפנים. אז זה לא בעיה לו. זה שהשני שומע יריעה, קורא לכל החבר'ה לבוא. אם ייקחו אותנו בשבי או יירו בנו או שהוא יירה בהם, היה לו קשה להחליט. ההוא נכנס, והיה חושך מצרים, זה לא היו שלבים, זה היה חושך. נכנס וצועק לחבר שלו, אין אף אחד. ואז הם הציתו את הבית, שמענו דברים נופלים. הקירות נפלו, אחר כך שמענו את התקרה נופלת. ובסוף, האשן התחיל להיכנס גם לממד. התחלנו להיחנק, לא יכולנו כבר, אז לקחנו, היה בקבוק מים, כתבנו את הסדינים, צוות של סדינים ושמנו ככה לאף, וכשזה לא עזר, החלטנו. זה או להישאר להישרף בפנים, להיחנק, או לצאת החוצה, ליפול לידיים שלהם, ושמענו אותם צורחים וצועקים. כשהם בקושי נושמים, ציפה ומשפחתה מקבלים החלטה שתשנה את גורלם וקופצים החוצה. וכשיצאנו מהחלון, בהליכה כפופה אחורי הבית, התחבאנו שם מתחת לכיסאות פלסטיק. בפינה מאחורי המקלחת, כשהבית בוער, אבל הם כל הזמן רצו על השביל. אז ישבנו כפופים לגמרי, תאר לך, בישיבה, כל אחד על מקום כזה קטן. ישבנו שם שעתיים, בשמש יוקדת, בחום נוראי, ולא שתינו מים מאז, לא יודעת מה, מהבוקר כמעט. אחרי שעתיים וחצי, זה אומר אחרי 8 שעות מהבוקר, ראינו את החייל הראשון. ואנשים הגיעו עם תחתונים, עם פיג'מות, עם ילדים, עם תינוקות. פתאום לזה הסתבר שבעלה איבד דם ומת, וזה... והבן שלו נרצח, והבן של מישהו נרצח, ואת כל המשפחה עם הבת שלהם והנכדה לקחו לעזה. כמו פליטים כאלה שזרקו אותם איפשהו. חסרי בית, חסרי כל. נשאר עוד משהו מהבית? לא. כלום. אפילו הקירות אינם. לא נשאר שום דבר מהבית. רק דלת הממד נשארה נעולה. אני מתגעגעת להכל. להכל, אני רוצה את הכל בחזרה. חושב על זה חיים שלמים. כן. מבחינתי זה שואה. כן.
השואה הזאת חזיתי אותה. עושה את ההקבלה בין המקרים? במידה מסוימת, כן. זה לגמרי שואה. אני אומרת, זה שואה בהתחלה ושואה בסוף. בצורה אחרת, אבל שואה. והרסו לנו חד וחלק את החיים. מה נותן לך תקווה? תראה, אני מקווה שיגמר עם השכנים האלה, ושהם יבינו שהם לא יכולים לגרש אותנו מפה עוד פעם, כמו שגירשו אותנו באירופה. אם הם יבינו את כל זה, אז זה יהיה טוב. אני חזרתי כי זה הבית שלי והביטחון שלי. האום נתנו את המדינה הזאת, וזה שלנו. ואם לא נהיה כאן, אז מישהו אחר יהיה כאן. זה העץ. והוא שרד. אז איך אפשר לא להיות אופטימית? זה שלי. אני כל כך, העץ הזה זה כמו ילד שלי. מה מסמל בעינייך העץ הזה? את התקווה. שנגד כל הסיכויים הוא נשאר בחיים. זה אומר שאנחנו יכולים לחיות, נכון?